זאתי הכניסה לקניון סימול באשדוד. עוד מעט אנחנו ניכנס לכאן. זו הכניסה, שער הטיילת. עכשיו אנחנו נכנסים. זהו הקולנוע מבפנים, זהו. יש כאן גם חנויות. אני ממליץ לכם על המקום הזה, כי זה מקום מאוד נקי ויפה. יש גם את המשחקייה שהיא סגורה עכשיו, ומקומות אוכל. הנה, יש כאן עוד כמה מסעדות, ויש כאן גם עוד כמה מסעדות שהן עכשיו סגורות, גם כאן. ואנחנו בכניסה של המשחקייה. היום היא סגורה, וזאת המשחקייה גדולה מאוד מבפנים. אני ממליץ לכם לבוא אליה, כיף שם מאוד. עכשיו גם משפצים אותה קצת, שמים שם עוד כמה משחקים יותר כיפים. יש כאן אווירה מאוד נעימה וכיף כאן, הכל נקי. יש כאן גם חנויות בגדים והכל. יש כאן גם חנויות ספרים והכל. יש כמה כניסות, עכשיו אנחנו נצא מהכניסה השנייה שפתוחה רק בימי חול. הנה, זאתי הכניסה הראשית. עכשיו הגענו אליה ואנחנו נוסעים ממנה. גם מכאן אפשר להיכנס לקניון, ועכשיו אני אראה לכם איפה נכנסנו. זאת הסביבה של הקניון, בונים כאן הרבה דברים, וזה בעצמו הקניון, ודרך מכאן נכנסנו. קניון, עכשיו אני אראה לכם את הכניסה. מחוץ לקניון המקום גם מאוד נקי ויפה. יש כאן חניות מספיק, והגענו לכניסה שנכנסנו ממנה, שער הטיילת. ואני ממליץ לכם לבוא לבקר.